קשר פרוסיק שלישי, זה קשר יחסית נדיר, אנחנו כמעט ולא משתמשים בו, יש לו כמה שימושים מאוד מאוד ספציפיים, והוא נקרא בחמן. אני לוקח טבעת, ואני משחיל עליה את הפרוסיק בצורה הזאת, ואז את הטבעת אני מצמין אל החבל, ואני מתחיל ללפף את החבל, את הפרוסיק סביב החבל וסביב הטבעת בו זמנית. ליפוף ראשון, ליפוף שני, ליפוף שלישי, ליפוף רביעי, ואחרי כל הליפופים האלה, זו הטבעת שעליה אני אעמיס את המשקל. אני יכול למשוך למטה ולהעמיס משקל, אני יכול לתפוס בטבעת העליונה ופשוט להחליק. ההבדל עם הקשר הזה לקשרי הפרוסיקים האחרים, זה שהוא עובד רק בכיוון אחד. קשר הפרוסיק הפשוט שהראינו קודם, אפשר למשוך למעלה ואפשר למשוך למטה, אבל הוא לא משתחרר תחת עומס. הבחמן, הקשר הזה, יודע לעבוד רק בכיוון אחד, רק בכיוון הזה אפשר להעמיס אותו, אבל גם אם יש עליו משקל, משיכה קטנה בטבעת הזאת תשחרר ותאפשר לי להחליק. ולפעמים אנחנו רוצים את היכולת לשחרר עומס תוך כדי העמסה, או לשחרר בעצם את העומס על החבל.